בעודי ממתין לרינה, אהובתי, שהלכה לאלברט, הגדול מכולם, טכנאי שיניים מספר אחד בישראל, שיש לו גם רופאים מקצועיים ביותר. אני קניתי אצל הפלאפל של דוד, קניתי פלאפל עם צ'יפס בנפרד, עם סלט ומלפפונים, וגם מלבה. רבותיי, זה המקום מספר אחד בתל אביב, או לפחות בדרום תל אביב, ובמרכז. ואני נותן להם ציון ביקורת לקוח סמוי 10/10. אנחנו מדברים על שדרות יהודית, פינת רחוב הנציב. אז בואו ותאכלו ותהנו.